בסייעתא דשמיא, אנחנו מודים לכל אלה שהתפללו עלינו לרפואה. אני בטוח שהדבר הזה, זה מה שבאמת מרפא את האדם יותר מכל דבר אחר. התפילות זה הדבר הכי גבוה שיש. וכל מי שמתפלל על חברו, נענה תחילה. וכל מי שמתפלל על חברו, יש עליו שמירה מיוחדת שהוא לא יחלה. ואם כבר חולה, אז שיעבור את זה בעזרת השם בקלות. אז שוב תודה רבה לכל אלה שהתפללו. השם יברך אותם, ייתן להם בריאות איתנה תמיד. בכל מוצאי שבת, אנחנו מדברים על הבעל שם טוב הקדוש, כמה שזה סגולה וישועה לכל, לשבוע טוב, לכל הישועות, לפרנסה טובה. מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב הדברים האלה, לספר אותם גם לאחרים, להפיץ אותם, ולתת לאחרים גם כן את הדבר הזה, שגם הם יזכו לכל הישועות האלו. מסופר על אבא אחד שהיה על ערש דווי, הוא קרא לכל הבנים שלו ואמר להם, בני יקרים, אני עכשיו הולך לעולם שאני לא יודע מה הולך שם. אבל אתם יודעים שחילקתי את כל הממון שלי, כל אחד קיבל מה שהוא צריך, ואני השארתי לעצמי גם כן איזה תיבה. הוא הביא איזה תיבה, פתח להם את התיבה, והראה שבתיבה יש הרבה תאים. בתא אחד יש שקלים, דולרים, יורו, כסף יפני, וכן הלאה. כספים מכל המדינות. אני לא יודע איזה כסף צריך לשלם שם למעלה. לכן לקחתי איתי כספים מכל המדינות, שאם אני צריך לשלם על דבר, אז יהיה לי מה לשלם. ואז הוא הביא איזה מפתח, פתח באמצע הטבעה, ואמר, הוציא משם איזה דבר שעטוף בנייר, פתח והראה להם, אתם רואים את היהלום הזה? זה היהלום שאני לא יודע, אולי אני צריך לשלם, אולי לא יקבלו אחד מהכספים שם, אז אני אשלם ביהלום הזה. כל האחים הסתכלו ונפרדו מהאבא שלהם, והבטיחו לו שיקברו אותו עם הטבעה הזאת, וכן היה, כאשר הוא נפטר, לקחו אותו עם הטבעה, ואז קברו אותו. הנשמה שלו עולה לשמיים, ואז הוא הרגיש שהוא רוצה לקנות איזה משהו. הוא רואה שם הרבה מלאכים, אמר להם, אפשר לקנות כאן איזה דבר? אמרו לו, כן, בבקשה. אמרו לו, אבל אתה יכול לשלם? אמר להם, בוודאי. הוא פתח את התיבה, ומתחיל להוציא להם כסף ישראלי, שקלים. אמרו לו, לא מקבלים כאן כסף כזה. טוב, אולי דולרים? לא מקבלים. יורו? לא מקבלים. כל מה שהוא מנסה לתת להם, לא מקבלים. אמר להם, טוב, חכו רגע. פתח את האמצע של התיבה, הוציא את היהלום העטוף בנייר, ואז המלאך אומר לו, או, את זה מקבלים, ולקח ממנו את הנייר שעטף את היהלום. זה היה קבלה שהוא קיבל מבית כנסת עבור עלייה שהוא שילם. זה מה שקיבלו בשמיים. אומרת התורה הקדושה, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה מעד כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. שואלים כל המפרשים, למה כתוב ויקחו? ויתנו. צריך לכתוב, ויתנו לי תרומה, מה זה ויקחו? אלא מבאר המדרש רבה, אומר דבר יפה, שאדם שנותן תרומה למצווה, לוקח ומרוויח הרבה יותר משווי הכסף והזהב שהוא נתן. ובזוהר הקדוש כתוב, נאמר חשובה צדקה שלאחר פטירת האדם מקדמת והולכת לפניו. הוא מושכת אותו למקום שנקרא כבוד. להיצרר שם בצור החיים כמו שכתוב, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. ומעלתה גדולה עד מאוד מאוד, לזכות לבנים צדיקים, כי רק הנשמות הגדולות שזכו האבות, זה בזכות המצוות צדקה בעצם, וגמלו חסדים שהם עשו. אותם מתלמידי החכמים האלו, שאירו את העולם בזכות הצדקה והגמילו חסדים, שעשו הרים שלו, זה היה הבעל שם טוב הקדוש. תלמידי הבעל שם טוב הקדוש, תמיד היו עוקבים אחרי מעשה רבם. היו רוצים ללמוד לחכות אותו. הם היו רואים שבמצוות צדקה, הוא היה בכל פעם נותן את כל מה שיש לו, כל הממון. הוא מפזר בלי די.
פעם שאלו אותו, כבוד הרב, הרי חכמים קבעו שיעור שהמבזבז על לבזבז יותר מחומש. אמר להם הבעל שם טוב, תשובה מבהילה. זה נאמר על מי שמטבעו קמצן ועושה נגד רצונו, אבל מי שנותן בשמחה, אין בכלל שיעור. הגמרא אומרת על המלך מונברז, היה עשיר גדול, ואת הכל נתן לתלמידי חכמים, הכל, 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 כל מה שאספו אבותיו, אבות אבותיו, ואבות אבות אבותיו, נתן הכל לצדקה. בוא אליו, השרים שלו אמרו לו, המלך, איך יכול להיות? כל מה שאספו אבות אבותיך אתה נותן? אמר להם, הם אספו ואספו ועזבו כאן. אבל אני לוקח את זה איתי אחר כך לעולם האמת. שום דבר אדם לא לוקח איתו חוץ מתורה, מצוות, מעשים טובים. לפני פורים אנחנו נותנים זכר למחצית השקל. אם ניקח את המילה מחצית בעצם ונסתכל על האמצע של המילה, יש לנו צדיק. השתי אותיות שקרובות לצדיק של המחצית זה חי. והשתי אותיות שרחוקות מהצדיק זה יוצא מת. זאת אומרת, מי שנותן צדקה זה באמת חי. ומי שלא נותן, אז הוא קרוב בדיוק לצד השני. ובפורים, מה אנחנו נותנים? מתנות לאביונים. וזה השמחה שלהם, והם מצפים לכך. כמו שאומרת הגמרא במגילה, שעניהם של העניים למקרא, למקרא מגילה. שיודעים שמיד לאחר מקרא מגילה ביום, הם מקבלים את המתנות וזה השמחה שלהם. אבל כאן תמוד עוד דבר אחד. עוד דבר אחד שאנחנו צריכים להבין אותו טוב טוב. יש כמה סוגי עניות. יש עניות בממון, יש עניות בדעת, ויש עניות במצוות. ועל אלו העניים במצוות, אומרת המגילה גם, שעיניהם של עניים למקרה מגילה. מה הכוונה? סיפר רבי יוסף ספינה, אחד מתלמידיו של הבעל שם טוב הקדוש, שהוא תמיד אחרי ליל הסדר, אחרי קריאת ההגדה, הוא היה קורא את המגילה. למה? הוא אמר, הרי כל הנס שלנו זה היה בפסח. הנס של פורים זה היה בפסח. אז אם אנחנו קוראים את ההגדה, אז למה שלא נקרא גם את המגילה? אם בפורים אנחנו קוראים את המגילה, שהנס לא היה אז בפורים, והנס הראה דווקא בפסח, שלקחו את המן והכל, אז למה שלא נקרא גם את המגילה, והיה קורא בכל שנה את המגילה. מיד אחרי ההגדה, יום אחד, כבר היה עייף אחרי 4 כוסות, קרא את ההגדה, קרא את המגילה, פתאום הוא הרגיש שהעיניים שלו נעצמות, הוא נרדם, שם את הראש שלו על היד, והוא רואה איזה אדם בא לפניו. אומר לו, בבקשה, הרב תציל אותי. אמר לו, מי אתה? אמר לו, תדע לך, אני נמצא בגן עדן, בשערים של גן עדן, עוד לא נכנסתי. אמר לו, מה אתה רוצה ממני? אמר לו, תדע לך, כתוב במגילה שהעיניים של העניים נתונים למקרא מגילה, ואני רוצה להגיד לך מה הכוונה, שבכל זמן שקוראים את המגילה בארץ ישראל, או בכל מקום למטה, יש זמן, הזמן המסוים הזה של המקרא מגילה, נותנים לכל אלה הנשמות להיכנס לגן עדן, אלה שאין להם זכויות. זאת אומרת, הם עברו את הגיהנום, עברו את העונש שלהם, ואז נותנים למסה של נשמות להיכנס, אבל לא כולם זוכים, הרבה לא זוכים. הרבה מחכים הרבה שנים, ואני מחכה הרבה שנים. והשנה איך שבאתי להיכנס, סגרו את הדלתות של גן עדן, אמרו, זהו, נגמר הקריאה ממגילה. אמרתי, אני לא זז מהשערים של גן עדן, עד שלא יתנו לי להיכנס. עד שנה הבא אני נמצא כאן. ואני מחכה, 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 מחכה. והנה הגיע ליל הסדר, ופתאום אני שומע, מקרא מגילה, התחלתי לדפוק בשערים, תפתחו לי, תפתחו לי, אני דופק בשערים. פתח לי הממונה, אמר לי, מה אתה צועק? אמרתי לו, אני רוצה להיכנס, אמר לי, לא, רק בזמן מקרא מגילה. אמר, נכון, אמרתי נכון, אבל מישהו עכשיו קורא את המגילה, אני רוצה שתנו לי להיכנס. אמר אותו ממונה, סליחה,
מה שאמרו שמקרא מגילה שנכנסים כל הנשמות זה רק בזמן שלה, אבל עכשיו זה לא הזמן, עכשיו זה פסח. אמרתי לו, לא מעניין אותי, כתוב שעיניים של עניים למקרא מגילה, עכשיו קוראים, אני רוצה להיכנס. אמר לי, לא נכנס. התחיל ויכוח הגדול, עד שאלו את זה לפנים בית דין של מעלה. בבית דין של מעלה אמרו לי, אכן תדע לך, מה שכתוב שעיניים של עניים למקרא מגילה, זה רק בזמן שקוראים את המגילה. לכן אתה לא יכול להיכנס. אבל, בגלל שאותו אחד, שקרא עכשיו את המגילה, עשה את זה לפני משורת הדין. אז אם הוא יסכים שאתה תיכנס לגן העדן, לפני משורת הדין, ניתן לך להיכנס. לכן אני בא אליך, כבוד הרב, בבקשה, תן לי להיכנס. אמר, תכניסו אותו. אנחנו לא מבינים מה זה פורים. אנחנו צריכים להבין שפורים זה כפורים. פורים זה חג קדוש מאוד. ביום הזה, אתה צועק לשם, והשם עונה לך. ותשמעו מה הספר קבע ישר אומר. בשעה שמברך בציבור על מקרא מגילה, שאומר על מקרא, שיולבש חרדיו ואימה על המברך, וגם על הציבור בשומעם את הברכה, כשאומר השליח ציבור על מקרא מגילה, יפול עליהם חרדה ואימה והכנעה גדולה, כי הוא עולם היום גדול ונורא, ומאור העולם ההוא יבוא שפע וניצוץ קדושה וטהרה לעיר על ישראל. לכן יכוון כל אחד מישראל כי כלי מוכן לקבל הקדושה והטהרה מזה העולם. אתם שומעים? בזמן שקוראים את המגילה, איזה שפע אלוקי יורד, ובאותו אור של רחמים יזכה לחיים וחסד שלא יבוא שום ישראל לשום מכשול, וימהר הקדוש ברוך הוא רחמים עלינו להוציאנו מאפלה לאורה. ועוד, וכששומע, ובוודאי כל הירא וחרד לדבר השם, ישמח ויגיל בגילה וברעדה, וששומע כל הברכה על מקרא מגילה שיוצא מפי החזן. לכן חיוב גדול עלינו לטהר עצמנו במקווה, קודם שילך לבית הכנסת, כוונה ביום, אם יכול גם ללכת ביום לפני כן, זאת אומרת שכבר בלילה יהיה גם מוכן, כדי שיהיה טהור לקבר אור טהור והשפע הטהור. איזה יום קדוש זה. אז מה זוכים? לשפע גדול. הרבה אנשים רוצים פרנסה, רוצים בריאות, רוצים ילדים טובים, רוצים את הגאולה, הכי חשוב. להתפלל על הגאולה של עם ישראל. להתפלל על עם ישראל, כל אחד. אתה יודע שיש אנשים שצריכים דבר, להתפלל עליהם. הזמן הזה הוא זמן מסוגל מאוד מאוד. נפתחים שערי גן עדן, נשמות נכנסים. כמה אנחנו צריכים לשמוח בחגים האלה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. איזה שפע, איזה אור יורד. כתוב בפורים, כל הפושט יד נותנים לו. היא רצון שנזכה באמת לתת לאחרים, להשפיע על אחרים, לזכות את הרבים. והכי חשוב, רבותיי, לזכות אחרים. שגם הם נזכו בדברים האלה. הרבה דברים אנחנו לא יודעים. לא יודעים כמה שפע יש לנו, כמה דברים הקדוש ברוך הוא נותן לנו. אם נזכה את האחים שלנו, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו הרבה הרבה יותר. רבותיי, הגאולה הקרובה של עם ישראל מאוד מאוד. אנחנו ממש עומדים על הקשקש. חייבים ממש לעשות מאמץ גדול. כל יהודי אחד שאתה מזכה אותו, אם זה מאמר, אם זה סרטון, אם זה דיבור, אם זה חיוך, כל דבר לזכות אחרים. אנחנו ממש צריכים אוטוטו להיגאל, והקדוש ברוך הוא רוצה את כולנו. רוצה עוד בן אחד שיכנס. אז בבקשה מכם, ממש, לא לחסוך. תזכו כמה שיותר. תפיצו את הדברים. כל יהודי אחד שזכיתם, זה עולם ומלואו. הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אדם אחד. למה הוא לא ברא כמו חיות שהוא ברא אותם הרבה? כמו עצים, כמו הרמסים. למה?
למה הוא ברא אחד? שכל העולם נברא בשביל אחד. ואם אתה מזכה אחד, אתה פשוט זיכית את כל העולם כולו. זיכית את עם ישראל, זיכית יהודי, לחזור, להתקרב, יראו תשובה. רק יראו תשובה, איזה דבר נורא והיום זה עושה בשמיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.